תגיד, יש היררכיה של פצועים? פה באגף השיקום? יש היררכיה, כן. מי שנקטע ברגל אחת מתחת לברך, אנחנו צוחקים עליו שהוא קיבל שפעת. בארץ אין הרבה קטועים כמוני. אולי 2, 3, 4, משהו כזה. גבוה. מספיק? יאללה. אתה מקבל פה כבוד? מקבל כבוד. אני פה אצחק על כולם, כמעט על כולם. מה התוכניות שלך לעתיד? כמו פעם. ללמוד, לעשות תואר, לעבוד בעבודה שאתה אוהב, להקים משפחה, לקנות בית. ולהוריד, לאט לנשום. מהמר. כמו אדם רגיל. אהלן, מה העניינים? שלום. אני איתי. את מצלמת? זאת טובה. טוב, ואני אמיתי. היי. אתה עכשיו פה על המיטה? כן. כן, תודה. תודה. תעשה לי כמה סיבובים עם הירכיים. כאלה? כן, כאלה, גם לפתוח את שתיהן, כל אחד נפתחת. ולהחליט. שלום, אני אמיתי ארגמן, בן 23, מרמת גן, חייל שנפצע בעזה, ועכשיו אני פה בשיקום, בתל השומר. אני השתחררתי מהצבא בערך לפני שנה, שירתתי במגלן, טסתי לחו"ל, לדרום אמריקה, וחזרתי ממש ב6 לאוקטובר, כמה שעות לפני שהמלחמה התחילה. בעצם מתי התחלתם להילחם? כשהתחיל התמרון הקרקעי, אנחנו היינו מהכוחות הראשונים, 551. נלחמתי שבועיים וקצת, עד שעלינו שם על המטען, בערך 100 קילו חומר נפץ. זה הרבה יותר ממה שיש בטיל או רקטה. 9 נפצעו באורך מאוד מאוד קשה, מתוכם אפילו 2 אנוש, אני ועוד לוחם. גם 4 חבר'ה באמת נהרגו שם על המקום. כמה? כמה שאתה מפריד? 15? כמה שאת רוצה? יאללה, 20. 100. לא צריך, ממוצע 20. בטן אסופה. אתה זוכר משהו מהרגע הפיצוץ, מהפינוי, מה שאני זוכר מהפיצוץ, שהתעוררתי שניות או דקות לאחר מכן, לא מבינים אותה באיזה חלום או איזה המציאות. הרמתי את הראש, ראיתי שקרס עליי קיר, על כל הפלא גופת התחתון שלי. ניסיתי לעמוד, ומן הסתם לא הצלחתי. אז צעקתי שאני צריך פינוי. ראיתי אנשים, אמרו לי שיהיה בסדר, ויותר אני לא ממש זוכר. מתי הבנת כמה חמור נפצעת? בהתחלה באירוע הבנתי שאני גוסס, שיראו אותי בבית חולים, הייתי מופתע, כי חשבתי כבר שזהו, שאני מת. כן? כן. חשבתי שאני לא אשרוד את זה. שיער על הפיתה, בסדר? קטיה, את רוצה שאני כאילו עומד על הגליל הגדול? נעשה את הגליל, אני רוצה את התרגיל הזה, אני רוצה קודם תרגיל קצת אחר. מה שאת אומרת, בוא. בסדר, אני רק רוצה שתישאר על הפיתה, נעשה עוד תרגיל אחד על הפיתה, מה איתך? לא, אתם יודעים מה הסיפור שלו? כשהמחבלים רצו להם להיכנס לממ"ד, אז הוא החזיק את הדלת. החזקת את הדלת של הממ"ד? כן. והם לא נכנסו? ברוך השם לא. סיפורי גבורה מטורפים. גיבור ישראל. כרם שלום היו ניסים גדולים מאוד. בעצם כשהגעתי לאיכילוב אחרי הפינוי, כרתו לי את שתי הרגליים, יחסית כריתות מאוד מאוד גבוהות. זה פשוט לא היה נראה כמו רגליים, אבל זה עדיין מחובר לי לגוף. צוות רפואי, לרוב הוא לא כורת איברים, בטח שלא שתי רגליים כזה גבוה, אבל הבינו, כדי להציל אותי, צריכים לקרות אותם. והיה לי חוסר בכף יד, גם אפשר לראות. היה לי שברים בצוואר, היה לי בעיות בעיניים. הרופאים היו סקפטיים אם אני אראה שוב. עכשיו אני רואה בעיקר עם עין אחת. כמה ניתוחים עברת מאז הפציעה? בין 26 ל-30.
יש עוד ניתוחים בעתיד? כן, יש לי עוד ניתוחים בעתיד. מקווה שלא עוד 28, אבל יש ניתוחים בעתיד, כן. מה המצב? ראיתי את השילוב פעולה ביניכם, אמרתי, אני חייב לצלם את זה. מה השמות שלכם? אריאל. אריאל זה מה? ונועם? כן. איפה נפצעתם? אני בזייתון. מה אתה? אני ליד שיפה. כן, זה ככה, נכון. אני הייתי בשריון ובגבעת. יש הוואי פה. יש אבל מסעות מטורף כאן. כן? כן. כן, זה כמו קייטנה, אבל לאנשים של רגליים. נעמוד וככה נשים יד אחד על השני. נהיה איש רחב מאוד. זה יכול לעבוד. רגע, מה זה? תודה רבה. קבל הרבה משלוחי מנות, אני רואה. יותר מדי, אני יכול אחרי זה לפתוח מכולת עם כל המשלוחי מנות. נסיעה. כן, תודה רבה. יש הומור שחור פה באגף השיקום. כן. מה? היה פעם באמת אנשים עם כוונות טובות, שהביאו לי גרביים ארוכות כאלה. וזהו, אז אמרתי, טוב, תודה. שנייה אחת. יש פה הרבה חבר'ה שעשו לצלם. לא, אנחנו מתמקדים באדם אחד. אל תרים יותר מהסנטר מעל הבית. בין קטעים שאתה מרגיש, שאתה נשבר, שאתה נהיה מאוד עצוב, שזה נהיה קשה מדי. בוא נפשט את זה. אדם, נגיד, יכול לעשות 10,000 דברים, אז אתה יכול לחשוב על 3,000 דברים שעכשיו אתה לא יכול לעשות, או שאתה יכול לחשוב על 7,000 שאתה כן יכול לעשות. ועדיף לחשוב על 7,000. גבר, אפשר לצלם אותך? מאיזה יחידה אתה? אני הייתי במגלן. גם הוא מגלניסט. גם הוא מגלן, כן. אנחנו היינו באותו גדוד מילואים ביחד. הרבה מגלניסטים נפגעו במלחמה הזאת, אה? מחיר כבד שילמה היחידה הזאת. אני רוצה להשתין, אולי אני רוצה במים. אתה לא מרחם על עצמך. לא. יש דברים יותר קשים במלחמה הזאת. חושב על משפחות של השבויים, או בטח על מישהו שם שבוי. הרבה יותר נורא לפי דעתי. כאילו אין בכלל מקום להשוואה. פעם ראשונה אני מורידה את זה, ומדליקה, אני רוצה את זה על הצלקת הזאת. ועל זה אני שם את הכפפה? בכפפה אין לי מה להגיד, אתה כבר יודע. מורגל היטב. בימים הראשונים זה קצת יותר לוחץ, עד שאתה... זה קצת יתגמש. כמה זמן עוד נשאר לך פה? זו שאלה טובה. יכול להיות חודשים, זה יכול להיות גם יותר משנה. כנראה שיותר משנה. אבל המטרה זה לא בהכרח כמה השיקום יהיה ארוך, המטרה זה שאחרי זה יהיה לך חיים כמה שיותר רגילים. מה תכננת ללמוד? עולם הפיננסי, השקעות, מימון, הון סיכון. אתה בן אדם רציני, אה? לא באמת. איך זה ייגמר כל המצב הזה במדינה, לדעתך? כמי ששילם בגופו. אני רק לוחם, אני לא מדינאי, פוליטיקאי. לא יודע, תשאל אותם.